אוהב טוב. מדינת ישראל נכנסת לסגר שהיא לא הייתה צריכה להיכנס אליו. הסיבה לסגר הזה היא לא הקורונה, הסיבה לסגר הזה היא הניהול הכושל, הפוליטי, המרושל, ההיסטרי של הממשלה הזו, של ראש הממשלה הזה. אזרחי ישראל לא מבינים מה התוכנית מאחורי הסגר הזה, כי אין תוכנית. הממשלה לא הציגה שום רעיון. חוץ מלסגור את המדינה. אין להם תוכנית עבודה מלבד לסגור את כולנו בבתים. זה מחדל, ואדם אחד חתום עליו, זה מחדל נתניהו. אפשר היה לנהל את זה אחרת? צריך היה לנהל את זה אחרת. דוגמאות לא חסרות, מטאיוואן עד פינלנד, מניו זילנד עד אסטוניה, בכל מקום שבו ממשלה רצינית גייסה אנשי מקצוע, עבדה מסודר, שיתפה את הציבור, זכתה לאמון הציבור. זה נראה אחרת לגמרי מאשר אצלנו. זה פשוט לא נכון שהגל השני מכה בכל העולם ואין ברירה, זה עוד אחד מהשקרים שבגללם הממשלה איבדה את אמון הציבור. הגל השני מכה רק במי שלא התכונן לקראתו, במדינות שבהן הממשלה לא נערכה. אני רוצה להראות לכם את הגרף שפרסם אתמול ה-Financial Times. זה הגרף של המקרים המאומתים בהשוואה עולמית. זה האיחוד האירופי. זה בריטניה, זה ארצות הברית, זו ברזיל, מדינות שנפגעו קשה. זו ישראל. זו לא תקלה, זה מחדל. זו התוצאה של ממשלה שאין לה מושג מה היא עושה ואיבדה את אמון הציבור. כל דרגי המקצוע היו נגד הסגר. רוני גמזו, הפרויקטור, התנגד ומתנגד לסגר המלא. גרוטו התנגד, משרד האוצר מתנגד לסגר המלא. סתמו להם את הפה. יוצאים לסגר בלי שום תוכנית, בלי להגדיר יעדים. אני מצטרף לקריאתו של הרב יוסף, הישמרו לנפשותיכם, תתפללו באוויר הפתוח עם מסכות, פיקוח נפש דוחה הכל. אנחנו נציית כמובן להוראות לגבי ההפגנות, גם אם ההוראות ניתנו ממניעים זרים. נלך לגשרים, זה אלף מטר מהבית, נפגין בקפסולות של עשרים איש. אנחנו נתפלל באחריות, אנחנו נפגין באחריות, אנחנו נקיים את כל ההנחיות. לא ניתן לנתניהו להפוך את זה למלחמה בין דתיים לחילונים. לא יעזור לך, מר נתניהו. אנחנו לא שונאים אחד את השני. אכפת לנו אחד מהשני. נעבור את זה יחד. הממשלה לא שומרת עלינו, בואו נשמור אחד על השני. כולנו יחד במאבק נגד המחלה, במאבק להציל את הכלכלה. אם כבר יוצאים לסגר, יש שישה דברים פשוטים שצריך לעשות. הנה התוכנית שהממשלה הייתה צריכה להציג ולא הציגה. סעיף ראשון, אסטרטגיית יציאה. פרמטרים ברורים, מה המדד להצלחה, מה אנחנו מנסים להשיג, איזו ירידה בתחלואה תוביל לפתיחת בתי הספר מחדש, לפתיחת עסקים מחדש, לסיומו של הסגר. לאן רוצים להגיע, לאיזה מספר, לאיזה אחוז הדבקה. שייתנו נתון עקבי, לא משהו שמשתנה כל יומיים. שני, מודל פיצוי מיידי לעצמאים, שייכנס לתוקפו מיד בתחילת הסגר, רשת ביטחון, דמי אבטלה לעצמאים, ביטול מודל החל"ת, מעבר למודל הגרמני, שבו משלמים דרך המעסיקים. שלוש, הקמת מערך חקירות אמיתי, רחב היקף, קטיעה, סגירה, אכיפה ברמה המקומית, לצד מערכת רפואת חירום שמסוגלת להתמודד ברמה הארצית עם עומסי התחלואה. ארבע, למנות סוף סוף דובר מקצועי למשבר, בלי מסיבות עיתונאים פוליטיות כמו זאת שתהיה עוד חצי שעה, רק מידע והוראות ברורות לציבור הישראלי כל יום. חמש, להציג מתווה שמעביר את הסמכויות לראשי הערים, לראשי רשויות מקומיות, לתת להם את הסמכויות והמשאבים כדי שינהלו את הערים בשיתוף פיקוד העורף. ושש, דוגמה אישית של כל חברי הממשלה, כל שר. שעובר על כללי הסגר יהיה חייב להתפטר מיד, וזה כולל את ראש הממשלה. אנחנו חייבים לבנות מחדש את אמון הציבור. חתימה טובה לכולם. זו התוכנית המינימלית לצאת מהסגר. בואו נזכור, בואו נשים את זה ביחד.